שלום וברכה, אני איתן שישקוף ואני מדבר איתכם מאזור מפרץ חיפה. ברוכים הבאים לשיעור היום. אני רוצה להתחיל עם משהו אולי זה קורה לנו כל יום, במיוחד לגברים, אבל אני בטוח שזה גם נפוץ אצל נשים. יום אחד רכבתי באופניים שלי ופתאום ראיתי אישה, אבל לא אשתי. ראיתי אישה ברחוב, במדרכה, ולא הכרתי אותה, אבל מישהי יפה. אז התחלתי לחשוב על זה, כאילו, מה זה איך אני יכול באמת להסתכל על אישה אחרת, לא אשתי, ולחשוב יותר משנייה מהרה על היופי שלה, כי אני לא מכיר אותה, אולי היא אישה נהדרת, אולי לא. ומה זה הדגיש לי, שבדרך כלל אנחנו רואים ושופטים כפי המראה. ואני חשבתי, מה זה שטויות, כי אני כבר קיבלתי אהבה ודאגה ותשומת לב מאשתי, 4 ילדים, 9 נכדים, במהלך 45 שנים. אז מה קרה לי? אני חייב להחליט כפי מה שיש בפנים, לא כפי מה שיש בחוץ. אבל הנטייה שלנו זה לבנות את ההבנה ואת הרושם שלנו ממה שאנחנו רואים מבחוץ. אבל אני טוען ואני בטוח שכתבי הקודש תומכים בי בזה, שמבחוץ אנחנו לא יכולים להבין מה זה באמת כדאי, מה זה שווה. ואם אנחנו ממשיכים מבחוץ, אז אנחנו לא יכולים להבין באמת מה זה חשוב, מה זה בא מאלוהים. אנחנו חייבים לבוא למה שיש בפנים. לצערנו, יש גם ניצול של אלה שעושים כל מיני פרסומות, וכולנו יודעים מה זה, או בטלוויזיה או באינטרנט או אפילו בחוץ בשלטים. יש הרבה מאמץ כדי לשכנע אותנו לבזבז את הכסף שלנו. ואיך הם מנסים לשכנע אותנו? מתמונות, כל הדברים החיצוניים, מהתדמית, כן, האימג'. ואז אנחנו רואים שהעולם מסביבנו גם מתפקד כפי המראה החיצוני, אבל אנחנו בתור אלה שאוהבים את אלוהי ישראל ואת משיחו ישוע, זה עלינו לבחור בדרך אחרת. אני יודע ש לפעמים אנחנו מרגישים קטנים, אנחנו מרגישים, מה זה, אני פחות חשוב, אני לא כל כך חזק, אני אולי אין לי הרבה כסף, אין לי מספיק חינוך, אין לי עמדה פוליטית או משהו כדי להביא שינויים, כדי להשפיע על העולם. ואני, יש לי חדשות טובות היום לבן אדם שחושב ככה על עצמו, שכשאנחנו חיים מבפנים לבחוץ, לא מבחוץ לבפנים, אז אנחנו מתחילים באמת לראות את האפשרות להביא שינויים וגם לחיות באופן שונה. אז אני רוצה לדבר איתכם היום על זה, על הכותרת מבפנים לבחוץ. אז אנחנו רואים את זה אפילו בצורה שלנו הפיזית. מה האיבר הכי חשוב שלנו? האם היד? יד זה מאוד חשובה. או הרגל? או לא יודע, אולי הראש. אבל אנחנו יודעים שכל חלק אחר יכול אפילו לעצור, אבל הדבר האחרון, שזה ההבדל בין חיים לבין מוות, זה הלב. אז אני רואה שאלוהים גם שם בתוכנו
באופן פיזי את התזכורת הזו שהלב זה החלק הכי חשוב, וגם באופן רוחני שאלוהים אומר לנו שעל הבסיס של מצבו של הלב שלי החיים וגדרים. אני מוצא את הערך של חיים, אני מוצא את המשמעות ואת הכיוון של חיי דרך הלב. בעצם כתוב במשלי פרק ד', מכל משמר נצור ליבך, כי ממנו תוצאות חיים. מהלב, ממצב הלב, בא התוצאות מחיים. והוא גם מוסיף בעוד פרק, בכף ג' במשלי, כפי שבן אדם חושב בליבו, כך הוא. אנחנו בדרך כלל חושבים, אני חושב עם הראש, אבל אלוהים רואה את זה שהחיים נובעים ממחשבות הלב, איך שאנחנו חיים מתוך הלב. וכולם יודעים את השמה, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל, מה? בכל לבבך. אז מאיפה אני מתחיל בחיים? מהלב, מבפנים, לא מבחוץ. ויש גם פסוק בברית החדשה, אל תימותאוס, על ידי שאול, תכליתה של המצווה הזאת היא האהבה הנובעת מלב טהור. האהבה הנובעת מלב טהור. כאילו, כל לאן אני הולך בחיים, זה בא כפי המצב של ליבי וכפי ההחלטות של ליבי. עכשיו הייתי רוצה לדבר על שני גברים בכתבי הקודש. אחד, שאול, שהוא חי מבחוץ, כן, לבפנים, והשני, דוד, שהוא חי מבפנים לבחוץ. אתם זוכרים איך ששאול היה גבוה, הוא היה נאה במראה, וכל האנשים ראו אותו, וכפי המראה החיצוני, אז הוא קיבל את תשומת ליבם של האנשים, ובעצם הוא התחיל למשול ולהיות בסמכות כמלך מהמראה, מכל הדברים החיצוניים. ובעצם הכישלון שלו בא כתוצאה מהעובדה שהוא שם לב לכל הנסיבות החיצוניות. במיוחד הוא אמר, פחדתי כי ראיתי את התגובה של האנשים, של החיילים, שהם היו מוכנים להילחם, אבל אני לא רציתי לגרום להם לחכות. אז לא הייתה לו סבלנות. למה? כי הוא ראה בחוץ לבפנים. אבל דוד, בניגוד לזה, דוד הוא חי מבפנים. ואנחנו רואים איך שאלוהים הדריך את שמואל בהתחלה כדי למצוא את המלך הבא, בתוך הבנים של ישי, שמואל הסתכל על שבעה בנים. שבעה בנים, זה לוקח הרבה זמן. כל אחד בא, שמואל הסתכל, הוא בדק עם אלוהים, אלוהים אמר לא, לא זה, לא זה, לא זה ולא זה. שבע פעמים. אז בסוף דוד בא, אבל דוד היה הכי צעיר, הכי קטן, והעבודה שלו גם לא הייתה עבודה מכובדת. מה, לעבוד עם הכבשים, זה לא היה משהו כל כך מכובד. אז הנה, יש משהו שאלוהים אמר בתוך שמואל א', פרק 16, ואני אוהב את זה. הוא אמר, אל תבט אל מראהו ואל גבוה קומתו, כי מאסתיו כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים ואדוני יראה ללבב. אנחנו רואים עם העיניים האלה, עיניים הפיזיות,
אבל אלוהים רואה ומסתכל כפי הלב. הוא רואה מי אנחנו, כל אחד מאיתנו בפנים, מי אנחנו. אז הוא ראה את דוד, וכמה פרקים לפני זה הוא כבר אמר שאלוהים מצא בן אדם כפי הלב שלו. אני רוצה להיות בן אדם כזה, אני רוצה להיות בן אדם כפי הלב של אלוהים. אז מאשר שאני מדגיש ואני שם לב לכל הדברים החיצוניים בחיים, אני פחות כפי הלב של אלוהים. אני פחות הבן אדם שאלוהים מחפש. אבל כשאני חי מבפנים, שאני מנסה להבחין מה חשוב ומה לא חשוב כפי הלב, והלב מלא בכתבי הקודש כמובן, הלב מלא ברוח, הלב אחרי וכתוצאה מתפילה ותהילה, אז אני יכול למצוא חן בעיניו של אלוהים, והוא יכול להדריך אותי מבפנים, מבפנים לבחוץ, לא מבחוץ לבפנים. כדוגמה, איך שאנחנו רואים על המראה החיצוני, יש דוגמה של בן אדם שאוקיי, הוא לא מאמין באלוהים, אבל הוא בן אדם ממש חכם בעולם מדעי. אני מדבר על דוקטור סטיבן הוקינס, וסטיבן הוקינס הוא די מפורסם על ידי הספרים שלו וכל מיני מחקר מדעי, במיוחד בעולם פיזיקה. אבל מה המצב שלו? איך הוא נראה באופן פיזי? אם ראיתם את התמונה שלו, אז הוא מעוות, הוא בן אדם ככה שהוא כזה, הגוף שלו לא יפה, הזווית של הראש שלו, הראש שיש בתוך הראש כזה מוח ממש ממש חזק, אז כאילו הזווית של הראש שלו ככה לא כל כך יפה, והוא משותק, הוא לא יכול להשתמש בזרועות ורגליים שלו כמו שאני יכול להשתמש בשלי. אבל הוא בן אדם עם הרבה שהוא ניסה לתרום לאנושות דרך המחקר ולימודים והכתיבה שלו. אז מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים שכפי שאני מודד, כפי שאני מנסה לראות חיים מבחוץ, אני לא יכול. אני לא יכול להגיע למסקנות והבנה של אלוהים. אני לא יכול להבין את העולם באופן רוחני כמו שצריך. אבל כשאני מכוון את עצמי מבפנים, שאני בונה את הבן אדם הפנימי, שאני מדגיש לתוך עצמי את ההתפתחות של הלב שלי ושל היכולת שלי לשמוע את הקול של אלוהים, אז אני הולך בדרך מבורכת. אני יכול לקבל חוכמה מבפנים, לא מבחוץ. לכן אני רוצה להציע לכל המאזינים שלנו שאתם פשוט תיקחו את ההחלטות בחיים כפי החיים הרוחניים, מבפנים ולא מבחוץ, כי מבחוץ זה מביא אותנו לעצב, זה מביא אותנו לכישלון. אבל מבפנים, מהלב, מהרוח של ישוע, זה מביא אותנו להצלחה ופרי לרוב. תודה רבה.